המשבר הקשה בענף הפלפל וקריסת משקים בערבה, כחלק מהמשבר בחקלאות כולה, הביאו את הממשלה לבניית מתווה שמטרתו עידוד ותמרוץ חקלאים לבצע הסבה לענפי חקלאות אחרים, חדשים, ובכך למעשה להתאים את היצע הפלפל לשוק הביקושים. מיסים עודפים, היטלים ואגרות עוד לא הורדו, אך זהו צעד ראשון ומשמעותי לטיפול בראייה כוללנית בחקלאות הישראלית. מתישהו באמצע העונה הקודמת, אני הרגשתי שהעסק פה הולך לכיוונים לא טובים. וזימנתי אז את מנהל מחוז הנגב במשרד החקלאות, עם המתכנן נבו, ישבנו פה אצלי במשרד עם רכזי המשקים, ואז ישבנו וכתבנו איזשהו נייר, יחד עם מנהל המחוז, ושהיה צריך לעבור למנכ״ל משרד החקלאות, ועבר הנייר שכתבנו שבעצם מה שצריך כרגע זה לייצר איזשהו מנגנון. לא דיברנו על מענקים, לא דיברנו על כלום, דיברנו על הלוואות ארוכות טווח של 8-10 שנים בערבות מלאה של המדינה, שזה ייתן איזשהו אופק לאנשים עוד להתחיל את העונה הקודמת, שנסתיימה עכשיו, זה היה בעונה הקודמת. ובשלב יותר מאוחר, שהתחילו לדבר שוב פעם על איזושהי אפשרות סיוע, ולא רק לערבה, התחילו לדבר על הקטע של המשבר הרובל ברוסיה, שפגע מאוד ברווחיות של הייצוא, ואז סוכם שתעשה עבודה על ידי התאחדות חקלאי ישראל, רחל בורושק, שהכלכלנית, עשתה עבודה מסודרת, הערבה הגישה חומר מהערבה לראות בעצם מה ההפסד האמיתי בגלל המשבר ברוסיה, יצא איזשהו נייר עבודה, והנייר הזה בעצם הראה שאם רוצים לעזור באופן מיידי להציל את העונה הנוכחית, צריך להוסיף X שקלים לכל גידול. דובר אז כמובן לא רק על פלפל, דובר על גזר, תפוחי אדמה, הרבה מאוד גידולים שהם מיוצאים לרוסיה ונפגעו מהסיפור, כולל הפלפל כמובן. ועשו איזושהי טבלה, אם אני לא טועה, דובר שהפלפל צריך לקבל משהו כמו שקל ו-20 תוספת, וזהו, וגם זה, מזה לא יצא כלום, האוצר לא הסכים לסיפור של להעביר כסף למגדלים באופן ישיר, ואז בעצם התחיל סיפור יצירת איזשהו משהו אחר, שבסופו של דבר יצא ממנו המתווה או הסיוע חירום לערבה. הכוונה הראשונית הייתה בעצם לעזור לערבה, וזה בעצם הכוונה היא גם עד היום בעצם, כאשר היה ברור שיהיה קשה מאוד להתעלם ממקומות אחרים בארץ שהם גם פריפריה, ובעצם הסיוע הזה מיועד גם לכולם באותו עניין. ההבדל העיקרי שמדובר על סיוע חירום לפלפל. במהלך הזמן, כולל היום, אנשים שואלים בעצם מה פלפל, למה רק פלפל, ובצדק. ואז אני מסביר להם שבעצם האוצר הבין מאיתנו, בעצם במהלך השנה האחרונה, שלערבה יש בעיה, כמה בעיות עיקריות, שאחת מהן היא שכל הערבה בנויה לגידול אחד שהוא פלפל, זה 70% מהשטח, הערבה היא מונוקולטורה, ודבר שני, דיברנו על ייצור עודף, עודף ייצור. אנחנו מייצרים יותר מדי בתקופת זמן מאוד קצרה, בתקופת החורף, וזה פוגע ברווחיות. ואז בעצם הסיוע שנועד לפתור את בעיית הפלפל, לעזור למגדלי הפלפל בערבה, אמר שני דברים. א', נוריד את הכמויות על ידי זה שמי שירצה ליהנות מהמתווה, מהסיוע, יהיה חייב להוריד אחוז מסוים משטח הגידול שלו, ואז נייצר פחות פלפל. ושתיים, נתנה את זה בככה שבעצם מי שיהנה מהסיפור הזה רק מגדלי הפלפל, כי הם בעצם רוב הגידול בערבה, אם רוצים להציל איזשהו סקטור, מצילים את הסקטור שהוא הרוב ולא את המיעוט. אני חייב להגיד, ואני גם אומר את זה גם עכשיו, וגם שהתחיל הסיפור, היה ברור לי, הדבר הזה הוא לא פותר את הבעיה של כולם, זה ברור לגמרי. המתווה או הסיוע הזה בעצם יש לו התניות, דברים מאוד ברורים, יש איזה חוברת שבאופן כללי אפשר להבין כל אחד בדיוק איפה הוא עומד בעניין הזה. כמובן מדובר על מגדלי פלפל, היה גם איזשהו שטח מינימלי שמזכה בן אדם להיכנס לתוכנית. זאת אומרת, מגדל שיוריד 15% בשטח שהוא מוריד, יעשה הסבה לגידול אחר, או 15% זה התנאי מינימום להיכנס, הוא יכול להוריד גם 50%. לא זאת הבעיה. השאלה שנשאלה ובצדק, ובגלל זה התערב פה גם שם, שירות ההדרכה והמקצוע, להראות לאנשים מה אפשר לעשות אחר בשטח שהתפנה מהפלפל. לא פשוט, אין הרבה גידולים כאלה שבאמת אפשר מחר בוקר לשים את האצבע, שהם אלה שיכולים להחליף את הפלפל בעתיד, אבל אנשים צריכים להיות יצירתיים. יש הרבה פנייה, רוב הפניות של המגדלים הם לכיוון של נטיית תמרים, שצריך להבין שתמרים כרגע, במצב הנכון להיום, או בשנים הבאות, כנראה זה הענף היחידי שאפשר להגיד בשקט שהוא ענף מבחינת השיווק והאפשרויות שלו לעתיד כענף רווחי,
אבל והשם עושה את תפקידו, מנסה להראות אפשרויות נוספות חוץ מתמרים. אלטרנטיבות שהם דיברו עליהם בגדול היו בתחום המטעים. אנחנו מדברים היום על מה שפעם דיברו בערבה, והיו בערבה מטעים של נשירים למשל, של מישמי, של הפרסקים. היום חוזרים בחזרה על הסיפור של המטעים, בגלל שיש היום פיתוח גדול מאוד בקטע של פיתוח קנות חדשות. בכלל, כל הממשק של המטעים נשירים השתנה בשנים האחרונות, ויכול להיות שזו תשובה לגידול של מטעים נשירים אולי בתוך חממות. דובר על ירקות נוספים לשוק המקומי, אפשרות של גידולים קצרים, של מה שכבר בעצם כבר עושים היום בערבה. יש ברוקולי, יש חסה, יש כרוב, במחזורים קצרים שיכולים בהחלט כמה מחזורים במהלך החורף. הסכום שכל אחד בעצם יכול לנצל מתוך המענק, בתוך הסיוע הזה בעצם, ההגדרה היא 100,000 שקל ל-10 דונם. זאת אומרת, בן אדם סתם, שיש לו 40 דונם, יש לו 400,000 שקל, מזה הוא צריך להוריד 15% בשטח הגידול לטובת גידול אחר. זאת אומרת, המקסימום שנגיד מגדל עם 50 דונם בערבה, כי זאת היא המשבצת בערבה, יש לו 500,000 שקל לנצל, ומתוך זה 70% מענק. זאת אומרת, כל מה שהוא ישקיע במשקו, במסגרת של, צריך להזכיר שיש חוברת של משרד החקלאות, ששם יש כל הרשימות במה מותר להשקיע, ועוד, אנחנו מנסים שגם דברים נוספים שאינם בחוברת, שיש בהם היגיון שחקלאי יוכל להשקיע ויש בזה היגיון, משרד החקלאות הולך לקראתנו, ואני מניח שגם דברים נוספים יוכלו לעבור במסגרת הזאת. אני מאוד מקווה, מאוד מקווה שמגדלים שעשו חושבים בבית ויבינו את המשמעות של הדבר הזה. יש פה 70% מענק, שזה לא קרה מעולם, או מזמן לא קרה דבר כזה, שמשרד איזשהו משרד, בטח לא משרד האוצר, הולך לכזה מהלך, ואני מקווה שחקלאים ידעו לנצל אותו. מרב החקלאים שינצלו, יש 100 מיליון שקל למעל הסיפור הזה, שאני מקווה שאם יגמרו את ה-100 מיליון, אפשר יהיה גם להגדיל את ה-100 מיליון. זה בהקשר של זה, ואני מניח, מקווה שמהלך השנה, גם התוספת, שמדברתי על הלוואות קודם, ייכנסו גם הם באיזשהו ביצוע, ואפשר יהיה להשלים את הסיפור הזה. וזה כרגע על פניו, צריך גם לזכור את נקודה מאוד מאוד חשובה, שכל התהליך שלה במהלך התקופה האחרונה, מול האוצר ומול משרד החקלאות, מול המנכ״ל ופקידי האוצר, וזה שהצליחו לייצר מנגנון כזה, שבא לעזור לערבה בהרבה מאוד כסף, כשאין ממשלה ואין בעצם עם מי לדבר, זה צעד מאוד מאוד יוצא דופן, וצריך להבין שבסופו של דבר, כן, זה לא שאנחנו לגמרי מנותקים ואף אחד לא שם עלינו. אני רואה מה קורה בעיתונות, אני רואה את ההפגנות ביישובים בסופי שבוע, זה הכל בסדר, זאת אומרת, לא נגמר הסיפור, זה לא שמחר בבוקר, יאללה, הכל בסדר, והערבה, פתרו לערבה את הבעיות, ממש לא. אז זה חלק ממאבק, שצריך להמשיך אותו, וגם לדבר על סיוע, על דברים אחרים, שלא רק הסיוע החירום הזה, אבל זה צעד שצריך לברך עליו, ואני באמת מברך את כל מי שהיה בתוך הסיפור, מהאוצר ומשרד החקלאות, שהצעד הזה נעשה, ויהיה לו המשך, וצריך להישאר ברוח אופטימית.